יאללה, בואו לא נחלה, תודה רבה. בואו לא נחלה את זמננו, כי הנושא הבא הוא מאוד מעניין, אני חייב להגיד. הוא מעניין, הוא נוגע בעניינים נפשיים. מאוד. כן. מרתקים. ארגון של מאמינים משיחיים, הנקרא יהודים למען ישוע, יוצא בקמפיין אגרסיבי לכיבוש דעת הקהל בישראל, קורא ליהודים להצטרף לנצרות. אולי ראיתם את זה בשלטי חוצות, ישו שווה ישוע, ישוע שווה ישועה, בעיתונים, בטלוויזיות חוצות, בפמפלטים בתיבות הדואר. ואנחנו אומרים בוקר טוב לדן סרד, אהלן, בוקר טוב. מנכ"ל עמותת יהודים למען ישוע, והרב רפי פוירשטיין, יושב ראש רבני צוהר. שלום עליך. שלום עליכם. שלום עליכם. נפתח אתם קוראים ליהודים לעזוב את יהדותם ולהצטרף לנצרות, או לשנות את דעתם לגבי הדמות ההיסטורית ישו בן יוסף? לא מדובר כאן בהמרת דת. מדובר כאן בהבנה שישוע, זה שמכונה ישו, שמו האמיתי הוא ישוע, שהוא המשיח של ישראל, שהוא בא, כמו שהנביא ישעיהו ניבא, הוא בא, הוא מת עבור חטאינו, הוא קם מן המתים ביום השלישי, ורק על ידי אמונה בו אפשר לקבל שלום עם אלוהים וסליחת חטאים. אתה גדלת על האמונה הזאת, או שאתה הגעת אליה בשלב יותר מאוחר בחייך? לא, אני אומר שאת שואלת את השאלה הזאת, אני לא גדלתי מהאמונה הזאת, אני בא מבית ישראלי, חילוני, רגיל ממוצע, כמו שאני בטוח שאת הילה ואברי. אני הגעתי להאמין בגיל 15, אבא שלי נשלח מטעם משרד הביטחון לארצות הברית, ואני ואמי עברנו איתו לניו יורק, אז אני סיימתי גם תיכון וגם אוניברסיטה בניו יורק, ושם בזמן האוניברסיטה פגשתי יהודייה אמריקאית שמאמינה, שאמרה לי שהיא יהודיה, ואמרה לי שהיא מאמינה בישוע. אף פעם לא שמעתי על שם ישוע, ושאלתי אותה מי זה הישוע הזה, שהיא אומרת לי, שהיא מספרת לי. באנגלית היא בינה את זה ישוע? כן, היא אמרה, אני מאמינה בישוע. והיא אמרה לי, שאלתי אותה מי זה ישוע, והיא אמרה לי, וואו, זה ג'יזוס. וזה ממש, התחברתי. קודם כל הבנתי שלזה ג'יזוס, לישו בעצם יש שם יהודי, ששמו ישועה. והתחלתי לחקור, חקרתי בתנ"ך, התחלתי לקרוא נבואות על המשיח, וראיתי שאותו אחד, ישוע, בעצם מילא את הנבואות בתנ"ך שלנו, על המשיח. כן. וזה מה שעושה אותו, משיח ישראל. הוא הביא שלום? תשמע, הוא ישראלי, הוא יהודי, הוא נולד פה בארץ. כן. נכון? על זה למחלוקת. זהו. אז הוא אחד משלנו. אבל לא הופך אותו למשיח, כי משיח יש לו כמה דברים שהוא אמור לעשות בעולם הזה, ושום דבר מהדברים לא קרה, איכשהו. תשמע, קודם כל, הרבה מהדברים כן קרו. לדוגמה, מיכה הנביא מנבא לנו שהמשיח ייוולד בבית לחם. ישוע באמת נולד בבית לחם. אתה יודע כמה אנשים נולדים מדי שנה בבית לחם? זו רק נבואה אחת, ברור. יש אין ספור נבואות. העליתם את כל הקטע של השלום, נכון? שלום זה לא משהו שאפשר לקנות אותו. שלום מתחיל בלב. גם אם היום תבואו ותיקחו את כל הנשק בעולם ולא יהיה יותר נשק, עדיין לא יש שלום. המשיח בביאתו הראשונה בא כדי לראות את הלב שלנו ולעשות שלום בינינו לבינינו. אני רוצה לדבר על הקמפיין שלכם. הרי ברור לכם שלהעלות קמפיין בציבוריות הישראלית בעד ישוע כפי שאתם קוראים לו, ישו כפי שאנחנו מכירים אותו יותר, זה דבר שהוא נוגע בקודש הקודשים, בנימי הנימים של הלב היהודי. הלב היהודי שונא את המחשבה על מיסיונריות, במיוחד בגלל שהנוצרים, השתבח שמם, שזה היסטוריה, בוא נאמר לזה. טבחו בעם היהודי קצת אחרי הקמת הנצרות. למה? למה זה טוב? מה אתם מנסים להשיג בדבר הזה? חוץ משנאה. תשמע, זה לא, המסר של ישוע זה לא מסר של שנאה, זה מסר של אהבה, מסר של שלום. אנשים גם טובחים אחד בשני בשם הדמוקרטיה. זה לא אומר שאנחנו אומרים שדמוקרטיה זה משהו רע ואסור לדבר על דמוקרטיה, נכון? הפואנטה היא שמה שאנשים עשו בשמו זה לא אומר שום דבר עליו. השאלה היא, האם לא יותר דחוף לשכנע את הנוצרים לשנות את דעתם לגבינו, מאשר לשנות את דעתנו
על אותה דמות היסטורית חשובה כשלעצמה. אני חי במדינת ישראל, אני ישראלי, ואין לי השפעה לגבי הגויים והנוצרים בארצות הברית או בחו"ל. איזה מילה לסיום אחרי הדברים כן, אני רוצה לאתגר את עמנו, את עם ישראל, לקרוא בשביל עצמו את התנ"ך, את הברית החדשה. ישוע הוא משיח, הוא מת עבור החטאים של כולנו. אוקיי, אמרת. על ידי מי? גם מן המתים. על ידי מי?